אנחנו פה יום לפני ערב נר ראשון של חנוכה, יום לפני. מקימים פה חנוכיה ענקית שתהיה מוצבת במרכז עזה. גודל החנוכיה 12 מטר גובה, עם הקדשה של חב"ד. חב"ד תורמים את החנוכיה הזאת. רשום פה ביוזמה משותפת עם מושב שוקדה ובשם כל תושבי העוטף, עם ישראל חי. יחי אדוננו מורנו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. הנה פה עובדים על התאורה, החבר'ה מרכיבים את התאורת לדים על החנוכיה. זה השמש, ופה החלקים עוד לא מורכבים של הנרות. טוב, זה יהיה חנוכיה ענקית, ברוך השם.